שלום, שמי דוקטור רוזנברג הגן בנימינה ביאנקה. אני כירורגית פלסטית ומנהלת המרכז לכירורגיה פלסטית בבית החולים משגב לדך בירושלים. את המרכז הקמתי בשנת 2006 מתוך רצון להקים מרכז רפואי בסטנדרטים בינלאומיים שייתן מענה כולל תחת קורת גג אחת למגוון טיפולי הכירורגיה הפלסטית. את ניסיוני רכשתי בארץ ובארצות הברית במהלך 30 השנים האחרונות. כיום יש בידי ידע ואת חוד החנית של המכשור הרפואי על מנת לעסוק בענפי הרבים של הכירורגיה הפלסטית. כירורגיה משחזרת, אבחון של גידולי עור ממאירים, טיפול בכוויות, כירורגיית היד ומיקרוכירורגיה. במרוצת השנים בתחום הכירורגיה האסתטית פיתחתי טכניקות טיפול ייחודיות לטיפול במגוון רחב של בעיות אסתטיקה. אני מאמינה במקצועיות, בהתאמה אישית של שיטות העבודה לכל מטופל, במתן פתרונות יצירתיים ובהענקת תשומת לב וביטחון לכל פונה מתוך סבלנות ודיסקרטיות מלאה. המרכז שהקמתי מושתת על עקרונות אלה. בנוסף על ניתוחים פלסטיים משולבות בו מחלקת לייזרים, מחלקת כלי דם, טיפולים אסתטיים משלימים לניתוח. המרכז חתום על שילובם של מקצועיות ומהימנות מרביים. סרט ההסברה שבו תצפו הוא תוצאה של גישתנו הדוגלת בשיתוף ידע מקיף על שלבי הטיפול ועל מהלך ההחלמה. אני מאחלת לכם צפייה מועילה והצלחה מלאה בטיפול שבחרתם. אומרים שאישה יפה מתה פעמיים. פעם אחת כשהיא מאבדת את יופייה, ופעם שנייה כשהיא עוברת מן העולם. קשה להתרגל לשינויי הזמן. ניתוח מתיחת הפנים הוא הניתוח שמקרב אותנו למה שאנחנו זוכרים את עצמנו. מדע שלם מתפתח ומתפתח במלחמה בזקנה, אנטי-אייג'ינג, והוא עונה על צרכים חברתיים ואסתטיים. אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו כדי להיראות צעירים יותר, כולל פעילות ספורטיבית, דיאטות, טיפולים קוסמטיים וגם ניתוחים פלסטיים. מבחינה אסתטית אנחנו מחלקים את הזדקנות הפנים למספר תופעות. התופעה הראשונה היא פגיעה במרקם העור. העור משתנה והופך להיות דק יותר, שכבת הקרן מתעבה, מופיעים כתמים, קמטים, שטחיים, בינוניים ועמוקים, גידולים שפיריים וגידולים ממאירים. התופעה השנייה היא צניחה או נפילה באזורים משתנים של המצח, של הגבות, האפיים העליונים והתחתונים, הלחיים והצוואר. בנוסף, יש ספיגה של שכבת השומן בספיגה של העצם, במיוחד אצל אנשים שחסרות להם שיניים. כל אחד מזדקן באופן שונה וייחודי. בפגישת הייעוץ עם הרופא, המטופלת מקבלת במדויק את המידע האישי בנוגע לשינויים שחלו בה, ועליה לברר עם עצמה מה ברצונה לתקן, מהי המשמעות של העדפות שלה ומהו הפתרון המתאים לה ביותר. אין פתרון ניתוחי לאיכות העור. תופעות ראשוניות של איכות העור, כתמים, קמטים, אפשר לטפל באמצעים קלים כמו זריקות מילוי ולייזרים. ככל שאיכות העור ירודה יותר, יש צורך בקילופים פילינג עמוקים יותר כדי להשיג תוצאות, ונקדיש לכך סרט הסבר נפרד. הרמת פנים. ניתוח הרמת פנים הוא ניתוח מורכב, המותאם למנותחת לפי צרכיה ורצונה. כאן אני מסמנת אזור שממנו אני אוציא את השרירים, אני אקצר אותם. ונקודות המשיכה המדויקות הם יהיו בכיוון שהתמונה מראה לי, כלפי מעלה. הנה. עכשיו תסתכלי קדימה שאני אוכל לראות את העיניים היפות שלה חוזרות להיות מה שהם היו. ככה. עכשיו את השומן שאני אוציא מכאן, אני מכניסה לשפתיים שהן קצת דקות, כדי קצת לעבות אותם בשלושה חתכים קטנים כאן. לא יראו אותם. וכמובן שאת הצוואר אנחנו נמתח עד הסוף, כמו שאני מראה כאן, את הפנים, את האזור של העיניים, והנה ככה. והנה עכשיו, זה כבר מתחיל להיות דומה למה שהיה קודם. בתכנון הניתוח, שיחה אחת עם המנתח אינה מספיקה. יש ללבן בצורה יסודית את מצבה הפסיכולוגי של המטופלת ואת הצורך הנפשי שלה לביצוע ניתוח. לדוגמה, לא מומלץ לבצע ניתוח זה במצבים של אבל או משבר. יש להתאים היטב את הציפיות של המטופלת לתוצאות הצפויות.
אני נוהגת לבקש מהמטופלות להביא תמונות שלהם מגיל צעיר ולעבור על כל אחד מהמרכיבים שהשתנו עם הזמן, כדי לנתח במדויק את הצורך ואת התוצאות שאפשר לצפות מכל מרכיב של הניתוח. בשיחה זו רצוי לברר גם את מצב הפה והשיניים. השיניים בעצם הם מרכיב מאוד חשוב באסתטיקה של הפנים, ואת הניתוח יש לבצע רק לאחר שטיפולי השיניים מסתיימים והמצב הוא מצב סופי. לעתים קרובות יש שיתוף פעולה בין המנתח הפלסטי לבין רופא השיניים המשקם. אין חובה לבצע ניתוח הכולל את כל המרכיבים. הנטייה היא לבצע ניתוח מינימלי, אבל שתוצאותיו מרביות. טעמה האישי ורצונותיה של הפציינטית לגבי היקף הניתוח באזורים המטופלים הם מרכיב חשוב בתכנון ובהחלטה. אני גורסת כי הדעה הרווחת, ניתוח צריך לבצע בגיל צעיר ומוקדם בטעות יסודה. כל ניתוח בהגדרתו משיג אמנם הישג, אך יחד עם זה גורם לנזק כלשהו, פגיעה בהספקת הדם, צלקות וכדומה. בניתוחים חוזרים האור הופך להיות יותר ויותר דק, אטרופיה, ולכן יש לשאוף למצב שבו המטופלת תבצע רק ניתוח הרמת פנים אחד ולכל היותר 2 במהלך חייה. אחרת יביאו הניתוחים החוזרים למראה לא טבעי. בשל סיבוכים אפשריים בהספקת הדם יש להפסיק לחלוטין את העישון לפני הניתוח. הניתוח מבוצע בהרדמה המקומית עם טשטוש. משך הניתוח תלוי במרכיבים שנבחרו והוא נמשך בין 2 ל-5 שעות. המטופלת נמצאת בזמן הניתוח במצב של טשטוש. ברובו של הניתוח המטופלת ישנה, שינה קלה, ובחלק מהזמן היא ערה ומגיבה להוראות, ללא תחושת אי נוחות. התלונות היחידות שיש למטופלת הן כאבי גב בשל שכיבה ממושכת, וניתן לשפר את התחושה על ידי קיפול רגליים או תזוזה קלה בתיאום עם המנתח. בניתוח מבצעים חתכים נסתרים בקרקפת, בקדמת האוזן ומאחורי האוזן, כדי לשוות לצוואר, מראה צעיר ומתוח. לעתים לפני מתיחת השרירים יש צורך בהוצאת שומן עודף. העור מופשל. מבצעים תפרים המרימים את השרירים ואת הרקמות התחתונות למיקומם המדויק. אנחנו נעזרים בתמונות שהמטופלת הציגה לפני הניתוח. לאחר הוצאת עודפי העור הנוצרים מפעילות זו, סוגרים את החתכים בתפרים עדינים ונקזים משמשים אותנו לניקוז הדם. הכירורגיה פלסטית איננה יודעת לבצע ניתוחים ללא צלקות, אבל יודעת להסתיר אותן. לכן, החתכים בניתוח זה מתבצעים באזורים מוסתרים, בתוך השיער, צמוד מאוד לאוזן, גם מלפנים וגם מאחור, ולא ניתן לראות צלקת. רק במקום אחד יש צלקת גלויה, והוא בקדמת הפאה. צלקת זו מטשטשת בתקופה של 6 חודשים עד שנה. תופעה שכיחה אחרי הניתוח היא שטפי דם וחוסר תחושה באזורים שונים שבהם בוצע הניתוח. יש לציין שבמתיחת מצח יש חוסר תחושה בקרקפת האחורית למשך תקופה של 0.5 שנה עד שנה, וזהו חלק בלתי נפרד מהניתוח. בחדר ההתאוששות, על אף שהניתוח איננו גורם לכאבים, ניתנים משככי כאבים, העיניים חבושות בגזות ומעליהם קרח. בערב של יום הניתוח מוציאים את הנקזים והמטופלת משוחררת עם חבישה קלה בלבד. הביקורת הראשונה מתקיימת אחרי יומיים. את התפרים באפיים מוציאים בין 4 ימים לשבוע לאחר הניתוח, ולאחר שבועיים מוציאים את כל יתר התפרים. לאחר הביקורת הראשונה יש הסבר לגבי הטיפול בחתכים, בשפתיים, בעיניים ובפרוצדורות הנוספות כגון קילוף. חשוב מאוד לציין שלאחר הניתוח המראה אינו מלבב. יש נפיחות מאוד גדולה, ובמקרים רבים היא איננה סימטרית. יש להכין את הסביבה למראה לא אסתטי. אבל בכל המקרים, כשהנפיחות מתחילה לרדת, כיומיים לאחר הניתוח מתגלים אט-אט התווים החדשים של הפנים. מנוחה מוחלטת ביומיים הראשונים היא משמעותית וחשובה למניעת נפיחות גדולה. תנועות חופשיות של הצוואר חשובות למניעה של כאבי צוואר וראש, אך יש להימנע מפעילות פיזית אינטנסיבית כדי לא לגרום לשטפי דם נוספים. בניתוח זה הסיבוכים רגילים, המאפיינים של כל ניתוח, דימום וזיהום, הם נדירים יותר, כי אספקת הדם לפנים ולקרקפת טובה מאוד.
סיבוכים ייחודיים לניתוח הם פגיעה בעצב הפנים, 1/1000. לעצב הפנים יש 5 ענפים. פגיעה ב4 מהם היא הפיכה ומשתפרת עם הזמן. הפגיעה בענף מתחת לסנטר היא פגיעה שעלולה להיות ב40% צמיתה. ניתן להימנע בקלות מפגיעה זו על ידי הימנעות מעבודה באזור האנטומי של העצב. סיבוך זה הוא אחת הסיבות לביצוע ניתוח בהרדמה מקומית, וזאת כדי לשלוט בתנועות הרצוניות של הפנים, ולבדוק את העצב מיד בסיום הניתוח. סיבוכים נוספים שייכים לניתוח האפפיים, הסימטריה, אקטרופיון, או צניחה כלפי מטה של האפף התחתון עקב הוצאת יתר של אור, יובש בעין, זמני או קבוע, ושפשוף של הקרנית. הצלקות בדרך כלל נסתרות, והחלטמתם תלויה בסוג האור. לעתים נדירות ייתכן חוסר שיער באזור הצלקת בקרקפת. מטרת הניתוח היא להחזיר עטרה ליושנה. כלומר, הניתוח אינו מתיימר לשנות את תווי הפנים לחלוטין, אלא לשקם שינויים שנגרמו במהלך השנים וההתבגרות. ולאפשר למטופלת לשמוח כאשר היא מסתכלת על עצמה במראה. ניתוח מוצלח הוא ניתוח שאיש לא ירגיש שבוצע. מראה טבעי הוא השאיפה של כל מנתח, וניתן להשיג זאת בהקפדה ובדיוק הוצאת עודפי האור ובכיווני המשויכה המדויקים. הערות שכיחות שנשמעות אחרי הניתוח היא פליאה על מראה זוהר, ללא חשד שבוצע ניתוח. לא תהיה זו הגזמה להגיד שניתוח זה מעניק שמחת חיים.